תעבור לשם, לעזה, עכשיו. נתקדם עכשיו בשיירה למיקום שהוא קרוב יותר לגדר, לשלוח למפגינים תמונה שלנו שם, שידעו שאנחנו לראות את הדברים שקורים. למה באתם היום להפגין? כי מה שקרה אתמול מזעזע, שיורים באזרחים, באנשים שאין להם נשק, שלא יימו בשום צורה לחיים של החיילים שלנו. זה סוג של רצח. יש שם אנשים שאני מכירה באופן אישי. הלוואי והיה לי מה להגיד, אני לא מצליחה לדבר איתם בטלפון מרוב רגשי אשם. היה לך קשר עם מישהו מעזה פעם? בגדול לא. זה גם, זה חלק מהמדיניות הזאת, שיש הפרדה מוחלטת ויש סגר ויש מצור. כבר אין את הקשר בין אנשים, ואז אפשר לעשות דה-הומניזציה ולטבוח בכמויות גדולות של אוכלוסייה, וזה לא יפריע, כי אין את החיבור. הדרישה של ההפגנה בעזה שהובילה זה בעצם לממש את זכות השיבה ולחיות ביחד עם ישראלים. הייתם מוכנים לקבל דבר כזה? אני מבחינתי קודם כל הייתי מוכנה להיכנס לדיאלוג על כל דבר, לדבר. واضح لي انه حق العوده هو حق لكل الفلسطينيين وين كانوا بغزه او بالشتات او بالداخل او مهجرين في كل محل. فانا مش بتماهي كامل مع المطلب واكثر من هيك انا جزء من المهجرين في داخل فلسطين. من وين اصلك؟ صفد وطبريه. זכות השיבה זה לא משהו שפשוט אפשר לקבל ככזה, אבל אני חושב שבהחלט כנושא למסע ומתן, אין שום בעיה לא לדבר על זה ולראות מה עושים. הפלסטיני מגיע חירות, הישראלי מגיע חירות, ולכל פלסטיני שגורשנו פה 48 מגיע הזכות לחזור, הזכות המדע לחזור לבית שלו. די לטבח, די לדם, חג חירות זה לכולם.